היחידה המרכזית של מחוז המרכז פי הנחה פרשיית חטיפה ושוד של 700 אלף ש"ח מנתין ציני על ידי כנופיית צעירים ישראלים. מדובר בחקירה שחייבה מאמץ מודיעיני טכנולוגי והובילה למעצר תוך שעות ספורות של החשודים בחטיפה. הקורבן הוצא בכוח מהרכב שלו בראשון לציון באור יום, נכפד בה והוכנס בכוח לרכב מסחרי גדול על ידי הצעירים שהתחזו לשוטרים וכבשו קובעי משטרה. בשל חומרת האירוע הופעל מאמץ מודיעיני חקירתי וטכנולוגי רחב היקף שהוביל את בלשי הימ"ר לדירת המסתור של החשודים בבאר שבע. פעולות החקירה המורכבות אלו הובילו לגיבוש תשתית ראייתית כנגד שבעה מהחשודים, והיום עם תום החקירה יוגשו כתבי אישום ובקשה למעצר עד תום ההליכים בעבירות חמורות של חטיפה שעוד הותקפה בנסיבות מחמירות.